לכם, ברוכים הבאים לברק מנדלי ביד בן צבי, שנה טובה. נושאנו הערב הוא הכורדים במזרח תיכון משתנה. יש פה איזה מפה, אז הכתם הצהוב הוא לא הכורדי. האחריות על ויקיפדיה. לבן, כן, בזה הוא יותר צהוב. אפשר לעשות יותר ברור את המפה? אפשר לחבות על זה את האור, אבל אז יהיה קשה לדבר. תראו אותה לשתי דקות, ואז תקבלו מושג. את כורדיסטן הגדולה נתת, כן? כן, זה מה שמצאתי בוויקיפדיה הכי ברור. טוב, אני מעיר מחדש, קיבלתם מושג. זהו. אז כמו שאמרתי, הכורדים במזרח תיכון משתנה. את השכלתי לערב הזה אני רכשתי במאמר שאני מאוד ממליץ עליו, של עופרה בנג'ו ושל פרופסור עופרה בנג'ו. הנחתי פה כמה עשרות עותקים, אבל עד שאני הספקתי להמליץ עליו הם נעלמו. מי שירצה שיכתוב לי, אני אשלח לו לינק פתוח מהארץ, ששם המאמר נמצא. מעת לעת, ולאחרונה ביתר שאת, עם בוא האביב הערבי ועם המהומות באזורנו, אנחנו שומעים יותר ויותר על מלחמת הכורדים, בין אם לעצמאות, בין אם לאוטונומיה, בין אם לפדרציה, בארצות הימצאם, סוריה, עיראק, טורקיה ואיראן. לפני שהחלה הכתישה בחלב על מאורעותיה, הם היו במרכז סדר היום, אבל המאורעות מתחלפים בקצב בתוך אותה סיטואציה אומללה. בעבר כמובן שמענו גם הרבה קשרים עלומים וחשאיים בין ישראל לבין הכורדים, עם משפחת ברזני וכו'. על כל אלה אז אנחנו, אורחינו המכובדים ידברו הערב, והם מרחוק לי ג'נג סגניק, אני מקווה שאני מבטא אותו נכון. הוא כורדי יליד טורקיה, כותב בדוקטורט באוניברסיטת תל אביב על נושא הכורדים. מימינו מרגלית גבע, היא מנהלת מחלקת המפרץ במשרד החוץ, והקרובה אליי שגם תפתח היא פרופסור עופרה בנג'ו, היא ראש התוכנית ללימודים כורדים במרכז משה דיין. אז תודה לכם שבאתם. בבקשה, את יכולה מהמקום, את רוצה? את יכולה לא יודעת אם יראו אותי. יכול להיות שלא תראו אותי אם אני אעמוד פה? יש לנו דרגש. לא, דרגש לא. אפשר אבל לסגור את זה. אני אשתדל ככה. אוקיי. אני אשתדל לראות אתכם. אז תהיה קרובה רק למיקרופון, כי זה מוקלט. אז ערב טוב לכם. אני רוצה דווקא לפתוח בכמה שאלות נוקבות. שאלה מספר 1. איך קורה שעם שגודלו כ-35 מיליון היום, מיליון אנשים, לא הקים מדינה? כשאנחנו רואים את קטר, כווית, התחילו עם כמה מאות אלפים, איך קרה דבר כזה? שאלה מספר 1. שאלה מספר 2. מדוע העולם מוכן להכיר בקיומה של מדינה פלסטינית ואיננו מוכן בשום פנים ואופן להכיר בקיומה של מדינה כורדית? שאלה מספר 3. איך קורה שרק מדינת ישראל היא המדינה היחידה שראשיה מתייצבים לצד הכורדים? ואם כבר אנחנו מדברים על פרס, אז אנחנו יודעים שפרס ביוני 2014 נפגש עם אובמה ויעץ לו להכיר במדינה כורדית. ושאלה רביעית ואולי הכי משמעותית, האם יש סיכוי למדינה כורדית, לקיומה של מדינה כורדית? האם תקום מדינה כורדית? אני לא אוכל, אני חושבת, לענות על כל השאלות, אולי בסוף אני אצליח לענות וחבריי בוודאי גם ייתנו פה ושם רמזים,
מה שאני אנסה לעשות, ביקשתי לתת איזושהי תמונה, אז אני אספר את הסיפור הכורדי במשיכות מכחול גדולות, ואני אבדוק מי הם הכורדים, מה ההיסטוריה שלהם באופן כללי, ואיך היום האזור הזה שהוא נמצא בסערה ובטלטלה, איך הוא מתפקד יחד עם הכורדים ואיך הכורדים מתפקדים יחד איתו. אז ראשית, כמו שאמרתי, הכורדים מונים כ-35 מיליון איש, כאשר יש, כפי שאתם רואים, בעצם רצף טריטוריאלי. הם חולקו בארבע מדינות גדולות, גם בדרך כלל אנחנו לא מזכירים, אבל הם גם נמצאים בעצם בחמש מדינות, שארמניה היא אחת מהן, אבל המדינות שאתם שמעתם עליהן זה כמובן טורקיה, שיש בה המספר הכורדים הגדול ביותר 20 מיליון, אחריה באיראן כ7.5 מיליון, בקורדיסטן העיראקית 5+ מיליון, ובסוריה הכי פחות זה כ3 מיליון או פחות. אז אנחנו מדברים על בעצם איזשהו גוף מאוד גדול, מצד אחד הם מחולקים, אבל מצד שני גם יש קשרים ביניהם. מה קרה? המאה האחרונה הייתה מבחינת הכורדים הקשה ביותר בכל תולדותיהם. כי במאות הקודמות, בתקופת האימפריה העות'מאנית, במשך 400 שנה, משנת, נגיד, מהמאה ה-16 עד אמצע המאה ה-19, הכורדים חיו להם בנסיכויות כמו עצמאיות, כאשר הם העלו איזשהו מס, אבל בסך הכל הייתה להם איזשהו קיום חצי עצמאי, ומה שקרה במאה ה-20 חלה נסיגה חמורה בכל התחומים. לא זו בלבד שהם חולקו בין 4 מדינות, אלא שגם כל מדינה ומדינה עשתה יד אחת עם חברתה כדי להילחם ולדכא את הכורדים, וכל מדינה בפני עצמה עשתה דברים כדי למנוע את קיומה של הזהות הכורדית, של הלשון הכורדית, כל מה שאפשר למנוע ולדכא את הקיום הכורדי העצמאי. זה קרה בכל המאה ה-19, במאה ה-20, אבל בראשית, במפנה המאה ה-21, אנחנו מתחילים לראות ניצנים של שינוי מאוד משמעותי, אפשר לקרוא לזה מהפכה, אפשר לקרוא לזה אביב כורדי, תלוי איך שרוצים, והשאלה איך חל הדבר הזה. הדבר המשמעותי ביותר שקרה זה החזרת הזהות הכורדית. בעוד שכאמור כל המשטרים ניסו למנוע קיומה של זהות כורדית, היום אנחנו רואים שיש חזרה לכורדיות, לשפה הכורדית, לכל הסמלים הכורדים, כאשר הכורדים, מה הם אומרים? אנחנו מוסלמים, אבל אנחנו קדמנו לאסלאם. לוח השנה שלהם מתחיל 1000 שנה לפני האסלאם. 700 שנה לפני הספירה, הם רואים את עצמם כצאצאי מדי, ולכן הם אומרים, נכון, אנחנו אולצנו להיכנס לאסלאם, אבל אנחנו עם שהוא עומד בפני עצמו עם תרבות משלו, הרבה יותר עתיקה מהערבים, מהמוסלמים ואחרים. זה כרגע נגיד הסיפר שהכורדים מספרים גם לילדיהם בבתי הספר, מי שקורא בספרי לימוד כורדים שהגיעו לידי, גם מקורדיסטן הסורית וגם מקורדיסטן העיראקית, רואה קודם כל המפה הזאת. בעיניהם זאת כורדיסטן, זה לא החלק הצפוני של סוריה ולא החלק הדרומי של עיראק, זאת היא כורדיסטן, מה שהם קוראים כורדיסטן הגדולה. ומה שהם מלמדים אותם זה באמת את העניין הזה שבספרי הלימוד של סוריה בכלל אין אסלאם, לא קיים. מה שקיים שם זה באמת אותה, מה שאמרתי, הקדמוניות המדעית שהיא בעצם היסוד של הכורדים. אז ואני שואלת, זאת בעצם המפה הגדולה, הם מחולקים, אבל אני טוענת שיש מעין... ניידים, בבקשה. מה זה? מה שיש זה שיש מעין, אפשר לקרוא לזה כמו בעולם הערבי, איזושהי מערכת שהיא פועלת באופן סמוי למרות הגבולות המובנים שהוטלו על ידי הממשלות.
גם בעבר, אבל היום ביתר שאת יש טשטוש של הגבולות ויש מגע חיובי לפעמים, שלילי לפעמים, אבל בכל אופן היחסים כן מתקיימים, ואנחנו אולי יהיה לנו זמן לדבר על זה. אבל אני רוצה עכשיו לבדוק כל קבוצה וקבוצה בכל מדינה ולראות איך בכל מקום הקהילה הקורדית פעלה בפני עצמה, מפני שהמדינות הללו גרמו לכך, העובדה שהם חולקו בין מדינות, גרמו לכך שכל קבוצה קורדית קיבלה בעצם את תבנית הארץ שבה היא פעלה. תבנית הארץ זה אומר גם צורת החשיבה, גם הפילוסופיה, האידיאולוגיה, כל מה שתרצו. אז אני דווקא ברשותכם אתחיל במשהו שהוא פחות מוכר, וזה דווקא הקורדים של איראן. מדוע אני מתחילה בקורדים של איראן? כמעט שאנחנו לא שומעים עליהם דבר. הם לא נמצאים על המפה, הם לא תפסו את האביב הערבי. אני מתחילה בהם מפני שהם היו חלוצי הלאומיות הקורדית. שם קמה מדינה קורדית ב9 חודשים בלבד, בזמן מלחמת העולם השנייה בשנת 1946. אבל מה שהיא הוכיחה בתשעת החודשים הללו, שאם נותנים לקורדים את המסגרת המתאימה, המסגרת הפוליטית המתאימה, הם כן יכולים לתפקד כמדינה, הם לא נופלים משום עם אחר. כי בתקופה הקצרה הזאת הם הצליחו להקים בתי ספר, המנון לאומי קורדי, כל מה שאתם רוצים, אפילו שיתוף נשים בכל מיני מוסדות. זאת אומרת, הצליחה לקום איזושהי ישות, למרות כל הפריחות של הדבר, כי זה היה בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, ובכל זאת הם הצליחו בתוך זמן קצר לקום על רגליהם, אלא אנחנו לא נוכל להיכנס לנסיבות, אבל מה שחשוב הוא שהם הקנו, למרות שהם סיימו אחרי 9 חודשים, הם הקנו את המודל לקורדים האחרים, למקומות האחרים של היום בקורדיסטן העיראקית, חוגגים את רפובליקת מעבד כאילו הייתה הרפובליקה שלהם, כהמשכיות שלהם. ההמנון שהקימו ברפובליקת מעבד היום הוא גם ההמנון של קורדיסטן העיראקית, הדגל הוא הדגל של קורדיסטן העיראקית, כלומר תקופה קצרה אבל הצליחו להעביר לקורדים את התחושה של לאומיות ושל אפשרות של קיומה של מדינה. אבל איזושהי אוטונומיה, כלומר יש בזיכרון הטורקי רעיון של לתת משהו, אוטונומיה לקורדים. גם אטאטורק שהגיע וקיבל את התמיכה של הקורדים במלחמת העולם הראשונה, הבטיח להם אוטונומיה. כמובן שהוא שכח מזה מיד אחרי הניצחונות והכל נשכח, זה דבר מוכר. עניין אחר, טורקיה היא מדינה דמוקרטית, בניגוד לכל המדינות האחרות, אז כמדינה דמוקרטית אתה מצפה ממנה שהיא תיתן באמת את הזכויות הבסיסיות של הקורדים. דבר אחר, טורקיה היא בעצם המקום שעודד הכי הרבה, יש לה את הישות, היא לא צריכה להילחם על קיומה, כמו בעיראק, עיראק לא הייתה מדינה, אז צריך כאילו לדכא את הגורמים האחרים כדי ליצור ישות, אבל טורקיה היא מדינה עתיקת יומין, היא יושבת על יסודות עתיקים, ואיך זה שהיא לא מרגישה בטוחה מספיק לאפשר לקורדים לצאת עם הזהות שלהם. ואכן בקורדיסטן הטורקית הדיכוי הוא החמור ביותר מאז ועד היום. ואני רק אתן כמה דוגמאות לדיכוי החמור הזה. קודם כל, השימוש בלשון קורדית בל תיזכר, לפחות עד השנים האחרונות, אסור מוחלט של שימוש בלשון הקורדית. לא רק השימוש, אלא גם בשמות קורדיים. ידידנו יושב פה, ואני לא חושבת שהוא יכול היה להשתמש בשם הקורדי. כן? הם היו צריכים לאמץ שמות שהשלטון הכתיב. ואני שמעתי דבר מאוד מעניין, שאפילו בגרמניה, טורקיה הצליחה כל כך להשפיע בנושא הזה, שבגרמניה ילדים קורדים שהגיעו, היא דרשה ממשלת גרמניה לא לרשום אותם תחת שמות קורדים אלא תחת שמות טורקיים. היום זה השתנה, אבל רק תראו לאן הדבר מגיע. אל תתפלאו, גם אנחנו תקופה מסוימת אסור היה לנו בכלל להשתמש
במונח כורדי. אני קראתי בגנזך המדינה כל מיני מסמכים שאומרים שכל ישראל ואחרים אסור להם להשתמש במונח כורדי. זה לא היום, זה היה בתחילת המדינה, בימים שרצינו לחבק את טורקיה והיא אותנו, אבל אני אומרת, זה בעצם התפיסה של העולם, שאנחנו עם החזקים, ואם הכורדים הם חלשים, אז אנחנו צריכים בעצם ללכת עם החזקים, וכך היה בעצם כל התקופה הזאת. אז אני אומרת, בטורקיה הדברים הם הגיעו למצב אבסורדי, שאני כל פעם מזכירה את זה, כי זה פשוט לא יאומן כי יסופר, כאשר השלטונות אסרו על שימוש בשלוש אותיות שקיימות רק בשפה הכורדית, שזה X ו-W, ומה האות השלישית? X, W, N, Q. N, Q, X, W, N, Q, אסור להשתמש בהם, ורק ב-2013, כן, לפני 3 שנים, השלטונות התירו את השימוש באותיות הללו. אז אני לא צריכה להלאות אתכם בסיפורים עד כמה דיכוי הזהות הזה היה כל כך חמור. אז הטורקים חשבו, היו מרידות בראשית שנות המדינה, 1925 מרד סעיד, אחר כך 1938 היה מרד מאוד גדול דרסים, דווקא של העלבים שאולי אתם שומעים עליהם מדי פעם, ואחר כך היו 40 שנים של שקט. 40 שנים של שקט, אז השלטון חשב, אוקיי, הבעיה נגמרה, אנחנו חיסלנו את הנושא הכורדי, יש לנו רק טורקים הרריים, והכל בסדר. ואז מה שקורה, באיזשהו כפר נידח בטורקיה, קמה איזו קבוצה של 6 סטודנטים, והקימו מפלגה קיקיונית, מי שמע עליה, מי יודע עליה, שבראשה עמד אוג'לן, עבדולה אוג'לן, והיא בתוך זמן קצר, הפכה להיות עם 6 סטודנטים שהלכו והתרחבו, בתוך זמן קצר היא הפכה להיות הסכנה הגדולה ביותר של המדינה. 1980 הייתה הפיכה צבאית, 1984 התחילה המלחמה הקשה שנמשכה במשך עשור עד שנות ה-90 והתישה את המדינה, הפכה להיות הגורם המרכזי ביותר, גם מבחינה הקשה ביותר, מבחינה כלכלית, מבחינת מספר הרוגים, מדובר על 35,000, לדעתי זה הרבה יותר, ובכלל זה הגיע למצב כזה של ממש התשה הדדית, בואו נגיד. נכון שהמשטר סבל, אבל גם הכורדים, ומה שקרה, אבל בתוך זמן, טורקיה הבינה שהיא לא תוכל לפתור את הבעיה לבד. היא צריכה את עזרתה של סוריה. סוריה השתמשה באוג'לן כפרוקסי כדי להילחם בטורקיה, להחליש אותה, ואז מה שטורקיה עשתה, בעצם גם סדאם חוסיין עשה דבר כזה, ואולי נגיע לזה, זה להגיע להבנה עם סוריה, שהיא מגיעה, סוריה תיתן לאוג'לן ולPKK שמצאו מחסה שם, לסלק אותם מסוריה, ואז הם יגיעו להבנה. אחרת טורקיה מנסה לתקוף את סוריה, ואסד, חאפז אל-אסד באמת נבהל, ויתר על הנושא הזה, ומאז אנחנו חווינו, מאז שאוג'לן הוסגר ב-1999, הוחזר כמובן לטורקיה, וכיום הוא שוהה במאסר עולם באי אימרלי, מנותק לגמרי מכל העולם. ושוב הייתה תקופה שחשבו שהנה עוד פעם יש שקט. מ-1999 ועד 2004 היה שקט. אוג'לן עצמו שינה את דעתו, הוא כבר לא דיבר על עצמאות, אלא הוא דיבר על משהו משונה שנקרא אוטונומיה, דמוקרטיה אוטונומית, או מי שידע כורדית חוסריה דמוקרטיק, כן? כן. וכביכול זה היה אמור כבר לא להוות בעיה לטורקים, כי הוא לא מדבר כבר על עצמאות, הוא מדבר על אוטונומיה, על איזושהי פדרציה, פתרון שלא יכול לאיים על המדינה הטורקית. אבל שוב אנחנו אחרי עוד פעם 5 שנים של שקט, אנחנו רואים התעוררות של הכורדים, ומה שגרם להתעוררות הזאת זה מה שקרה בכורדיסטן העיראקית. ומכאן אתם מבינים שבעצם יש פה
תהליך של כלים שלובים שמשפיעים, זירה אחת משפיעה על הזירה האחרת. אנחנו נראה מה קורה בסוריה, אני אגיע לכורדיסטן העיראקית בסוף, אבל ההשפעה הגדולה ביותר על כל הזירה היא כורדיסטן העיראקית, אבל אני מעדיפה כרגע להתרכז, לעבור לכורדיסטן הסורית ולראות עוד פרדוקס מאוד משונה. כורדיסטן הסורית, אמרנו, מספר האוכלוסייה מאוד קטן של הכורדים נמצא בצפון המדינה. הם כבר קוראים לעצמם רוז'בה. מדוע רוז'בה? כי זה מערב. מבחינת, אם אנחנו מסתכלים על המפה הכורדית הכללית, אז הם מחלקים את עצמם בשור הצפון זה כורדיסטן הטורקית, בקור זה כורדיסטן העיראקית, רוז'הלת זה האיראנית ורוז'בה זה הסורית. ומי שנתקל בעיתונים בשם רוז'בה, היום כל העולם יודע שרוז'בה זה סוריה. ואני אומרת, ידידי לא אוהב את הביטוי רוז'בה, כי לדעתו אסור להשתמש ברוז'בה, אלא צריך להגיד כורדיסטן. מה זה רוז'בה? זה לא מדינה, אין דבר כזה. מדינה ששמה רוז'בה, צריך לקרוא לה כורדיסטן, אז הוא יגן על זה בהרצאה שלו. אבל בכל אופן, אני חושבת שהם בחרו בשם הזה כדי קצת להוריד את הלחצים מטורקיה, ממקומות אחרים, ולקרוא לעצמם, טוב, אנחנו מערב כורדיסטן, אנחנו לא כורדיסטן, אנחנו מערב כורדיסטן. מכל מקום, המקרה הזה הוא עוד יותר מעניין מהמקומות האחרים. מדוע? כי עד 2012 אנחנו כמעט לא שמענו על קיומם של הכורדים הסורים, ואנחנו מדברים על מיעוט מאוד קטן, על 3 מיליון, יש כאלה שאומרים פחות. יותר גרוע מזה, אין להם את ההרים הגבוהים שנמצאים בטורקיה, בעיראק, באיראן, שהם יכולים, אם יש מתקפה, הם יכולים לחזור אחורנית. לא, הם נמצאים במישור, אין להם דרך להתגונן בשום מקום. יש רק מקום אחד, קורדג, שזה המקום היחידי, וזה לא מקום שיכול לאפשר להם. עניין אחר שהיה אמור להקשות עליהם מאוד, אין רצף טריטוריאלי באזור שלהם עצמו. בכורדיסטן הסורית, ברוז'בה, כמו שאתם בוודאי שמעתם, יש לנו את 3 האזורים המרכזיים, שזה, שמעתם בוודאי על קובאנה, שם הייתה המלחמה המשמעותית ביותר, אבל אנחנו מדברים על אזורים אחרים, אפרין וכו', והשאיפה של הכורדים הסורים זה ליצור את הרצף הטריטוריאלי הזה, וחלום עוד יותר גדול זה להגיע לים, ואז אם מגיעים לים בעצם פותרים את הבעיה המרכזית של כורדיסטן. כי כשאנחנו בודקים את השאלה מדוע, אומרים התשובה מיידית, אין להם יציאה לים, אז איך הם יקימו מדינה? הם מוקפים אויבים, איך הם יקימו מדינה? טוב, יש שוויץ שהיא לא בדיוק שוכנת על הים, אבל זה בעצם בוא נגיד ההסבר המשמעותי ביותר, מדוע לא הצליחו להגיע למדינה הזאת, אין להם יציאה לים, ואז אין להם בעצם דרך להגיע לתמיכה וכו'. בכל אופן, השאיפה של הכורדים הסורים היא להגיע לאזור הזה, אבל בינתיים הדבר הזה קצת מתרחק, ואני אסביר מדוע. פה שוב עולה הבעיה של הקשרים בין הגורמים השונים. ואני שואלת, איך קרה שבאמת אנחנו לא שמענו כלום, ובתוך זמן קצר הכורדים הצליחו להשתלט על אזור מאוד משמעותי, להקים אדמיניסטרציה, להקים מעין ישות קורדית עם כל מה שאתם רוצים, שבה באמת, כפי שהזכרתי, יש אפילו מערכת לימודים מאוד מתקדמת, מקום לנשים הקורדיות, הן נוטלות חלק כחלק, לא רק במלחמה, אתם ראיתם בסרטים את המלחמה, אבל לא, הן נוטלות חלק בכל תפקיד ותפקיד. במקביל לגברים, אם יש ראש מפלגה, אז יש גבר, אז יש ראש מפלגה אישה. כלומר, הם נותנים איזושהי דוגמה שבכלל לא קיימת, אני חושבת אפילו לא אצלנו, כן? לא בכל העולם, של מקום מאוד מתקדם לנשים הקורדיות בסוריה, וזה מושפע מהעניין של אוג'לן והPKK. ופה נקודת הקשר שאני רוצה לומר על הכלים השלובים. כאשר אוג'לן היה בסוריה, היו איתו גם אנשי ה-PKK, מה שהוא עשה
זה בעצם יצר את התשתית למפלגה שפועלת היום, ל-PYD. PYD זה בעצם המשך של ה-PKK. אסד, תחת אפו של אסד, הוא דווקא, תתפלאו לשמוע, הוא עודד את הכורדים הסורים להצטרף ל-PKK. מדוע? דבר ראשון, כך הוא יכול לשלוח אותם לפעול נגד טורקיה. דבר שני, להסיח אותם מהדעת ממה שקורה בסוריה עצמה. ואכן אנחנו יודעים שחלק לא מבוטל מכוחם של ה-PKK נמצאים, הם קורדים סורים, הם קיבלו אימונים בקורדיסטן העיראקית בקנדיל, הרי קנדיל, ושוב אתם רואים את הקשרים הללו. בכל אופן, ההשפעה הגדולה ביותר על הקורדים בסוריה הם של ה-PKK, הם בעצם שדחפו אותם להקים את ה-PYD עוד ב-2004, הם הקימו את הכוח הלוחמני שזה ה-YPG, ולכן ב-2012 אנחנו רואים את התחילה של הפעילות ובמהירות השתלטות על כל האזור הזה וכל מה שקורה היום כאשר קורדיסטן הסורית רוג'בה בעצם שמה את עצמה על המפה. לא רק שהיא שמה את עצמה על המפה, אלא היא מצליחה באופן די מפתיע לקבל את עזרתה של ארצות הברית. וכאן מתחיל הקושי הגדול ביותר. מצד אחד זו הצלחה מאוד גדולה, אבל מצד שני, פה העניין של טורקיה נכנס לתמונה. מבחינתה של טורקיה, הצלחתם של ה-PYD בסוריה זה סדין אדום. בעיניהם הם לא מבחינים בין PKK ל-PYD. בעיניהם זה אותו דבר. ה-PYD היא מסוכנת יותר מה-PKK כי היא נמצאת, היא תהיה על הגבול הדרומי שלה, היא תגרום תהווה איזשהו דוגמה לקורדים הטורקים, היא תכניס את השפעתה לטורקיה ואז מי יודע לאן הדברים יגיעו, וזה מסביר לכם מה שקרה שלפני כמה חודש או קצת יותר הייתה פלישה לקורדיסטן הסורית. המעטה כביכול זה להילחם בדאעש, אבל לטורקיה היה זמן להילחם בדאעש כבר כמה שנים. לא רק זה, לטורקיה היא בעצמה נתנה עידוד וסיוע לדאעש, אנחנו יודעים את זה, זה היום כבר לא סוד. אז מה פתאום היא נזכרה עכשיו לעשות את זה? היא נזכרה לעשות את זה מפני שהקורדים עמדו לתפוס את ג'רבלוס, ואם היו מצליחים לכבוש את ג'רבלוס, מה שהטורקים והכוחות שעוזרים להם עשו, לו היו מצליחים לכבוש את ג'רבלוס, אז אכן נוצר הרצף הטריטוריאלי הזה, ומי יודע עוד מעט קט הם יגיעו גם לים. ולכן אנחנו ראינו את הפעולה הטורקית הקשה ביותר. כרגע הדברים תקועים לפי דעתי, אני לא רואה את הטורקים מתקדמים, כי כל מי שנכנס לסוריה זה הופך לבוץ תובעני מאוד, אבל זה מסבך מאוד את התמונה, ואת ההצלחות של הקורדים הסורים עדיין זה בסימן שאלה לאן הדברים יובילו. ומכאן אני רוצה לעבור באמת למה שנחשב להצלחה הגדולה ביותר, זה קורדיסטן העיראקית. כמה אתה רוצה לתת לי? 5 דקות. טוב. לך יותר? את תדברי על קורדיסטן העיראקית? כן, בסדר, הוא ידבר על קורדיסטן העיראקית, אז אני אגיד כמה מילים בכל זאת. 5 דקות, בסדר. תגיד לי, תחתוך אותי, אז אני אגמור, ודאי. 8. לא. אז קורדיסטן העיראקית זה לב ליבו של הנושא, עם זה אני בכלל התחלתי לעבוד. כשאף אחד לא שמע על הקורדים, אני משום מה הגעתי לעסוק בקורדים לפני כמה וכמה שנים, אל תשאלו כמה כדי לא לדעת את הגיל שלי, אבל בכל אופן, זה לב ליבה של היא הישות המתקדמת ביותר, המובילה ביותר מכל הגורמים האחרים, והשאלות הן איך זה, איך קרה שקורדיסטן הטורקית היא נמצאת במצב כזה, והאם תקום מדינה קורדית. גם פה יש לי ויכוח מאוד גדול עם רוב החוקרים שחושבים שאני חולמת את קורדיסטן ואין סיכוי שתקום מדינה קורדית. אני דווקא חושבת שיש סיכויים, ואני אתן כמה. אני חושבת שבקורדיסטן העיראקית נוצרה מאז 1991 ישות די חזקה, מאורגנת, שיש בה פרלמנט משלה,
ממשלה משלה, צבא משלה, שזה הדבר הכי משמעותי, והכי חשוב, נפט. כן, הנפט הזה הוא מאוד משמעותי לקידום מעמדה של כורדיסטן ולהצגתה אל העולם. לפתע פתאום כל מיני חברות נפט, שבזמן שבגדד הולכת ומתפרקת, כל עיראק מתפרקת, כורדיסטן מהווה איזשהו מקום יציב, מקום שיש בו נפט שאפשר להשתמש בו, ואכן התחילו להגיע הרבה חברות עולמיות שהתחילו לקדוח נפט ולמצוא נפט ואפילו לייצא נפט דרך טורקיה. כלומר, יש פה המון בסיס מאוד חזק לאפשרות של קיומה של מדינה קורדית, והכי חשוב זה עד לפני כמה שנים הכורדים לא העזו להעלות את הנושא של עצמאות כורדיסטן. לאחרונה אנחנו שומעים פעם אחר פעם את המנהיגים הכורדים, לא כולם, יש חילוקי דעות ויש מאבקים פנימיים, אבל מי שעומד בראשם מסעוד ברזני הנשיא, מדבר על עצמאות השכם והערב. הוא מדבר כצעד ראשוני לעשות משאל עם, משאל עם שאם הוא אכן יתקיים ייתן לגיטימציה לקורדים, גם בעיני הקורדים בתוך פנימה שמתנגדים, אבל גם בעולם. הנה, אנחנו שאלנו את העם שלנו רוצה הגדרה עצמית, מי יתנגד לזה? לא רק זה, אלא ברזני גם מנסה היום להגיע להבנות עם בגדד. כי אם הוא יגיע להבנות עם בגדד, אז בעצם זה פותח לו את הדרך עוד יותר. אז אף אחד, גם אפילו המדינות השכנות, לא כל כך יכולות להתנגד. אז אנחנו שמענו לאחרונה את ראש הממשלה עבאדי, שאומר, כן, בעצם לקורדים יש זכות להגדרה עצמית, ואנחנו יכולים לדון על כך. יש המון סיבות מדוע הוא מצהיר את זה, סיבות פנימיות של מאבקים פנימיים, סיבות שונות, אבל עצם האמירה הזאת היא מאוד מעניינת, והיא נותנת איזושהי תקווה לקיום קורדי. עכשיו, 4 השאלות ששאלתי, אין לי זמן לענות, נכון? יש לך. יש לי זמן? כן. אבל אין לי תשובה. אז מה אני עושה? מה שאת רוצה. מה שאני רוצה. טוב, מה הייתה השאלה הראשונה? איך קורה באמת? איך קורה שאומה כזאת לא מצליחה? אפשר למצוא לזה כמה הסברים. הקורדים עצמם מאמינים, מסבירים שזה השבטיות הקורדית, היא שמנעה מהם להקים את המדינה. אבל אני אומרת, יש שבטיות בכל העולם הערבי. אצלנו אין שבטיות, יש שבטיות. כלומר, אני חושבת שהסיבה היותר מרכזית זה א', שהייתה בגידה. אצלנו זה שבט אחים גם יחד. שבט אחים גם יחד, כן. אז פשוט, אני חושבת שלו הייתה מוקמת, לו הבריטים לא היו פוסחים על שתי הסעיפים ומקימים מדינה, אז היא הייתה מדינה לא פחות משגשגת מבחריין ומקטר. זה אני חושבת. הסיבה השנייה שאני חושבת זה חוסר מוביליות פוליטית. כלומר, בעוד שהקורדים ידועים כלוחמים מצוינים, מבחינה פוליטית יש איזשהו קושי, אני חושבת, וזה גם מנע מהם להיות ראש גשר שלחץ על העולם בזמן אחרי שבגדו בהם בהסכם סבר, לנסות ולדרוש את זה. לגבי למה העולם לא תומך, זאת שאלה מאוד קשה. איך הוא תומך בשאלה הפלסטינית ובשאלה הקורדית? אולי אני אתן לכם באמת לענות לשאלות האלה, כי אני הוגה בהם הרבה זמן, ולא יודעת, מעבר לצביעות ומעבר לזה שצריך להתחנף לגורם הערבי, מעבר לזה שהקורדים פחות נחוצים, אם כי היום הם כבר הפכו להיות נחוצים ואולי פה יחול שינוי, אז יש לנו פה באמת שאלה מאוד גדולה. ישראל, אנחנו נשמע מדוע ישראל תומכת, זה כנראה שלא צריך להכביר במילים. והשאלה האחרונה, כפי שאמרתי לכם, האם תקום מדינה קורדית? אני היחידה בעולם שחושבת שתקום מדינה קורדית. אז תודה רבה. תודה לפרופסור בן-ג'ו. בבקשה, קחי את הזמן. מרגלית גבע, בבקשה.
אז בדורי למיקרופון ברור? אני קצת פחות אופטימית מפרופסור בנג'ו. מפרופסור בנג'ו. אני רואה באמת את הכורדים, בעלי הברית האמינים ביותר, הטובים ביותר לקואליציה הבינלאומית שהוקמה כנגד דאעש, והעולם לא מזדהה עם הכורדים, עם השאיפות הלאומיות של הכורדים, לא עם עצמאות, אפילו לא עם שלטון עצמי לכורדים הסורים, שבאמת נלחמים חזק ובסך הכל עלו לשיח הבינלאומי רק לאחרונה, כי הכורדים הסורים עד אירועי קובאני, כן, כשדאעש שמה להם מצור, בעצם הם כמעט לא היו ידועים. הם פה ושם עשו הפגנות, אבל מעט מאוד. גם מעט מאוד התייחסו אליהם. אני חושבת שההסבר טמון בזירה הבינלאומית בעיקר. כי בסך הכל כולם רואים את הבעיה הזאת, הכורדית, כבעיה מאוד קשה, שמאוד קשה לפתור אותה. אף אחד לא רוצה בעצם להתעסק עם זה, כי הזירה הבינלאומית, המדינות המערביות בעיקר, ואני מדברת על אירופה, על ארצות הברית, הן מעדיפות לשמור על קשרים, על יחסים טובים עם המדינות הריבוניות, עם טורקיה, שהיא בעצם חברה בנאטו וכולם מחויבים לה, אז צריך איכשהו להתקפל. אז תמיד הכורדים הם בעצם, העניין הכורדי מבחינת המערב זה בעצם משני ליחסים האסטרטגיים והפוליטיים שלהם עם מדינות האזור. היום האמריקאים למשל מחויבים לאחדות עיראק, הם עזבו אותה, הם נסוגו בסוף 2011, ובעצם הכאוס נוצר אז. עוד קודם הייתה בעיה של חוסר יציבות, אבל איכשהו האמריקאים הצליחו להתגבר. אבל בסופו של דבר, היום עיראק זה באמת, אפשר לומר, היא מחולקת. אף אחד לא מודה בזה, אבל זה בעצם המצב הקיים. סוריה גם כן. אם כי אחרי שרוסיה נכנסה לשם, כבר יש יותר סיכוי לאסד לחזור ולשלוט איפה שהוא שם, לפחות בחלקים מסוימים. בקיצור, מה שאני רואה, לאורך ההיסטוריה וגם היום, הכורדים בעצם משמשים מכשיר מאבק בין כוחות מתחרים באזור. אני אקח דוגמה ממש מהתקופה האחרונה, כשהמטוס הרוסי הופל על ידי הטורקים במהלך הקרבות, כן? אז הרוסים עזרו לכורדים הסורים, ה-PYD, כן? ששמעתם עכשיו פרופסור בנג'ו, הם עזרו להם להתקדם ולכבוש שטחים מידי דאעש, וזה היה בעצם מכשיר אנטי-טורקי. הם עשו את זה כנגדם. כמובן שיש גם אינטרס לרוסים לשמור את משטרו של אסד. יש גם לכורדים הסורים בעצם, תמיד, הם מעדיפים תמיד את הרע המוכר, ואסד מוכר להם. אז הם מעדיפים אותו על פני חלופות, ומה שהם רואים את החלופות, חלופות אסלאמיות קיצוניות מאוד. אז היום, הייתי אומרת, אחרי שהם כבר קיבלו את שלושת הקנטונים האלה, שאומנם הם היו מפוצלים, אבל לפחות שני קנטונים, הכורדים הסורים, הצליחו להחזיר. נשאר הקנטון אחד, שזה עפרין, שטורקיה כמובן כבר דאגה שזה לא יהיה שטח רציף. אבל זה לא רק הזירה הבינלאומית אשמה בעצם בחולשת הכורדים לייצא את השאיפות שלהם לזירה הבינלאומית. גם הכורדים עצמם, המאבקים הפנימיים בתוך עצמם, לפעמים מאבקי דמים, כן, ברזני נגד טלבני, הם נלחמו בשנות ה-90, דווקא אחרי שהיה להם ממשל עצמי, הם נלחמו זה בזה, וזה היה מאוד קשה להשלים ביניהם. האמריקאים כמובן נרתמו, אבל אני אכנס לזה בהמשך. הכורדים גם שימשו תמיד כמכשיר לקידום האינטרסים של שחקנים בינלאומיים ושחקנים אזוריים. ניקח לדוגמה אפילו מהתקופה האחרונה, מה שהאמריקאים בעצם רוצים בסוריה,
זה מאבק בדאעש, והכורדים מהווים מכשיר מצוין בשבילם. הם בעלי ברית נאמנים, אמינים, טובים, הם כבשו שטחים מדאעש והצליחו, וככה הם באמת הצליחו גם לחבר את שני הקנטונים, אז נכון שיש גם אינטרסים שלהם, אבל האינטרסים שלהם מקודמים נקודתית, הם לא מצליחים להגיע למה שהם רוצים, וזה בעצם הכורדים הסורים, מה שהם רוצים זה שלטון עצמי. זה הכל, זה מה שהם רוצים, הם לא אומרים מדינה. נכון שזה חלום, ונכון שהם מצפים לזה, אבל הם לא אומרים את זה כי הם יודעים מה המגבלות שלהם. בכל אופן, כשהטורקים התחילו לפעול ממש לאחרונה בקורדסטן הסורית, ובעצם גם קודם לכן, אם הם היו מפציצים, הם לא היו מפציצים את הבסיסים של דאעש, הם היו מפציצים את הבסיסים של הכורדים הסורים, של ה-PYD, או יחידות ה-YPG שלהם. וכשהם התחילו במאבק הזה, הם הכריזו, המאבק בדאעש, אבל הוא גם נגד ארגוני הטרור הכורדים. ומבחינתם, הכורדים הסורים, זה בעצם שלוחה של ה-PKK הטורקי. ומבחינתם זה ארגוני טרור, והם הודיעו שגם פה זה היעד שלהם, אבל כשהם התחילו להפציץ בסוריה, זה בעצם בעיקר כנגד הכורדים, כנגד הבסיסים הכורדים. אז פרדוקסלית, זה יוצא, הם מחלישים את מי שנלחם בדאעש, והרי היעד המערבי, כן, גם של אירופה וגם של ארצות הברית, היעד זה דאעש ולא הכורדים שנלחמים בהם ומחלישים אותם. בקיצור, ג'ו ביידן, סגן הנשיא האמריקאי, באמת נתן הבטחה לטורקים שהכורדים הסורים ייסוגו מזרחית לפרט. הם הצליחו כבר להגיע מערבית לפרט, וזה מבחינת הטורקים היה קו אדום, ולכן הטורקים התחילו לפעול שם. ופרדוקסלית, זה בעצם, זה יוצא, יש כאן ניגוד אינטרסים בעצם. השאיפה שלהם בסך הכל לאחד את הקנטונים ולקיים ממשל עצמי, מסתבר, גם לא מקובל על ידי האמריקאים. האמריקאים יכלו לקבל את זה אם הטורקים היו מקבלים. אבל טורקיה חשובה, היא חברה בנאטו, היא חלק מהקואליציה הבינלאומית שנלחמת בדאעש, זה בראייה האמריקאית, ולכן הם הולכים איתם. ובשעתו כשג'ו ביידן היה באנקרה ואמר את זה במסיבת עיתונאים עם עמיתו, הטורקי ביקר שם גם ברזני. וברזני כמובן הראה בכך שבעצם יש גם ניגוד אינטרסים בין הכורדים לבין עצמם, בין הכורדים העיראקים לבין הכורדים הסורים. עכשיו אני פה מבדיל בין ברזני לבין טלבני, כי ברזני הולך עם הטורקים, זה בעצם החמצן שלו, הטורקים היום, כן, צינורות הנפט עוברים דרכם, המסחר, הכלכלה, הם תלויים בטורקיה, והייתי אומרת שגם טורקיה תלויה בהם. בסך הכל, רוב החברות שעובדות בקורדסטן העיראקית הן חברות טורקיות. יוצא פה, כן, ניגוד אינטרסים בינלאומי מול הכורדים בכלל, ואינטרסים מנוגדים, אג'נדות מנוגדות בין הכורדים לבין עצמם. כן, הכורדים באשר הם, כן, הם מפוזרים על פני 4 מדינות, ויש אג'נדות ואינטרסים שונים לחלוטין לכל אחד מהם. ופה זה מראה שבעצם הם לא כל כך מתאמים אחד עם השני, ולהפך, לפעמים הם הולכים אחד נגד השני. אפשר גם לקחת, גם פרופסור בנג'ו הזכירה גם את הדוגמה של ה-PKK, שהוא בעצם שימש מכשיר אנטי-טורקי. חאפז אסד בשנות ה-90 השתמש בהם, כן? אוג'לן, מבחינתו זה היה בסיס יציאה למתקפות נגד טורקיה, סוריה היוותה בסיס יציאה. בהמשך כמובן הוא הזניח, זה הכל כי היו מתחים בין הסורים לבין הטורקים, בעיקר על מקורות המים, הפרת, החידקה, מי שולט בהם. וזה היה מכשיר, אפשר גם לקחת דוגמאות מהתקופה הבריטית, כן? אחרי מלחמת העולם הראשונה, כשהבריטים רצו בעצם לעצב מחדש את מאזן הכוחות. אז הם השתמשו בכורדים הסורים כנגד הלאומנים הטורקים של אטאטורק. הם רצו לאחד את קורדסטן העיראקית עם עיראק. וכמובן ההיסטוריה כמובן מנעה את זה מהם, כן? אטאטורק בינתיים
שחרר מה שנקרא את צפון קורדיסטן, כן, את החלק הקורדי הטורקי, והוא הצליח לכבוש, ובסופו של דבר מה שקרה שבעצם מי שהוזנח אחרי שהקורדים העיראקים שיתפו פעולה עם הבריטים, הם בעצם נזרקו למעשה לשלטון ערבי. ואגב, הבריטים, מה שהם רצו לתת להם, הם רצו לתת להם אוטונומיה, בשעתו שר המושבות, צ'רצ'יל, רצה לתת להם את האוטונומיה. אבל אחר כך, במשך הזמן, נאלצו לקבל את מה שהכתיבו להם, כן, המנצחים, מה שנקרא. הם הבטיחו מדינה ולא אוטונומיה. הם הבטיחו אוטונומיה, כמה שהם דיברו בשעתו, יכול להיות שמדינה זה היה בסברי, כמה שזכור לי, זה ב-1920, אני מדברת על לפני, והם הגיעו למצב כזה שכשהיה פרץ מרד בסלימניה, המרכז של הקורדים העיראקים היה בסלימניה, ואז היה ברזנג'י, והבריטים שלחו את חיל האוויר המלכותי להפציץ את סלימניה, כי הוא מרד. ולפני כן הם שיתפו את הפעולה, כן? זה המשחק. אגב, גם האיראנים, בזמן המלחמה של מלחמת המפרץ, כן, איראן ועיראק, באמצע שנות ה-80 הם גם כן עזרו לקורדים העיראקים כנגד סדאם חוסיין, שסדאם חוסיין כמובן אחר כך הגיב מאוד קשה, כן, מערכת האנפל, כן, השימוש אפילו בנשק כימי, נהרגו מעל ל-100,000 קורדים, כ-150,000, משהו כזה. עכשיו, לגבי היריבות הפנימית הקורדית, הזכרנו פה את קורדיסטן עיראק. קורדיסטן עיראק באמת היה לה הישג גדול, וזה היה אחרי כיבוש כווית על ידי סדאם חוסיין ושחרורה, כשסדאם חוסיין תקף את האזור הקורדי העיראקי, צפון עיראק, אז כמובן האמריקאים הכריזו על זה אזור אסור לטיסה, ובמאבקם מול סדאם חוסיין, בניסיונם להפיל את סדאם חוסיין, יחד עם כן בנות הברית, הם נעזרו בקורדים שבעצם היו האופוזיציה הכי חזקה, ואז הם הסכימו להם לכינון ממשל עצמי. וזה התפתח, 2003 בכלל זאת הייתה האופוזיציה היחידה שעוזרת להם, שעוזרת לה, בעצם שמשתתפת במלחמה, כן, הם היו בצפון, והאמריקאים והבריטים היו בדרום, ובסופו של דבר, כן, הם הצליחו להפיל את המשטר העיראקי. היה שיתוף פעולה מאוד טוב, ומאז באמת האמריקאים מסייעים להם. שיתוף הפעולה הגדול ביותר זה בעצם כיום, או יותר נכון, מאז שהגיע דאעש לשערי ארביל, ואז האמריקאים סייעו להם, ועד היום הם בעצם מסייעים להם, כי הם באמת מאז הצליחו, יחד עם האימונים שהם נותנים להם, ולא רק הם, גם האירופים, הקנדים, כולם מאמנים אותם, נותנים להם נשק, או הנשק כמובן עובר דרך בגדד, אבל זה המחויבות האמריקאית, כן, לאחדות עיראק. לכן כל הסיטואציה הזאת, כן, עם כל הסיוע, כן, עם כל שיתוף הפעולה, כן, ואפשר לומר אפילו שהקורדים העיראקים הם בעצם שותפים אסטרטגיים ופוליטיים של האמריקאים. ועם כל זה... נביא למיקרופון. קרוב יותר למיקרופון. אוקיי, ועם כל השותפות הזאת האסטרטגית, האמריקאים לא מוכנים עדיין לקבל עצמאות קורדית בעיראק. עכשיו, שתבינו, השאיפה בעצם, כשאנחנו מדברים על שאיפה לאומית, זה השאיפה באמת לאחד את האזורים הקורדים בארבע המדינות שבהם הם נמצאים. זה החלום הגדול, אבל זה ככל הנראה לא עומד להתגשם, לא בעתיד הנראה לעין, וגם לא, נראה לי גם לא בטווח הבינוני. הם מנסים בכל מדינה להקים את מה שהם יכולים. עכשיו, אנחנו רואים שגם הקורדים בינם לבין עצמם עדיין לא שלמים, אז נכון שברזני אמר משאל עם, הספיע על משאל עם. משאל עם, תבינו, זה לגיטימי.
זה עדיין לא עצמאות. זה מבחינת ברזני זה מגמה להראות לעולם, הנה תראו, כולם רוצים עצמאות, ואכן הצעירים בכורדיסטן עיראק מאוד רוצים מדינה, מאוד רוצים עצמאות. אבל פה יש לו כבר מאבק עם המפלגה של טלבאני. הם לא רוצים עדיין משאל, הם טוענים שלא הגיע הזמן, אבל בעצם יש פה מאבקי כוחות, הם לא רוצים שברזני ישלוט. ובכלל כל המאבקים האלה גם בין בתוך הכורדים זה גם כן על מאבקי כוחות, כן? זה ברזני מול אוג'לן, מי ינהיג בעצם את הכורדים. ומי שבעצם הגורם כמו ששמענו, שהעלה לשיח הבינלאומי את הנושא הכורדי בכלל, זה היה PKK עם המאבק הצבאי שלו ב-84. והם היום באמת הם הצליחו להקים גם ארגונים מדיניים, זה קהילות קורדיות ברחבי אירופה, בארצות הברית, בקנדה, באוסטרליה, והם עושים לובי. הלובי החזק ביותר הוא באירופה למעשה, והרוב זה בעצם, זה פרי ה-PKK, כן, שבעצם מוגדר על ידי האמריקאים וגם על ידי האירופים כארגון טרור. עכשיו, אנחנו רואים פה בעצם ניגוד אינטרסים בין המערב, זאת אומרת, יש כאן בעצם הבדל עצום, פער עצום בין ההכרה המערבית בצורך להיעזר בכורדים כגורם שיכול להילחם על הקרקע, לבין היחסים שלהם עם מדינות ריבוניות. מאוד חשוב להם גם הביטחון האזורי והיציבות של המדינות. וגם כן, זוהי גם מטרת האו"ם, כן, הסדר שלום בסוריה ובעיראק, העיקר שיהיו מדינות אחודות. זה מאוד קשה להשגה. אפילו בסוריה אני לא רואה שבעצם האמריקאים מוכנים לממשל עצמי על שטח רציף קורדי. כן? כי טורקיה פה עומדת באמצע, וטורקיה הצליחה עכשיו להקים את האזור הביטחוני שם, שמונע מהקורדים בעצם להגיע לקנטון השלישי ולהתחבר אליו. באירופה גם כן, בוא נאמר האירופים, אני חושבת שבאמת הם מדברים בעיקר על זכויות לקורדים, זכויות סוציאליות, זכויות כלכליות. באמת, בוא נאמר, המקרה הנדיר שבהם באמת הם ניסו להתערב האירופים, זה היה כשטורקיה הציעה את מועמדותה לאיחוד האירופי. ואז כמובן לאירופים יש את הכללים משלהם, את התנאים משלהם, הם צריכים כן דמוקרטיה, סטנדרטים מאוד מאוד קפדניים, זכויות אדם, וכמובן שלטון החוק, וכשהם הכריזו על טורקיה כמועמדת לאיחוד האירופי, הם בפירוש כרכו את זה עם שיפור המצב בדרום מזרח טורקיה, שזה בעצם כורדיסטן הטורקי. ואז באמת הייתה התקדמות מועטה מאוד של טורקיה, כן, כמו שאמרה פרופסור בנג'וז, הם מורשים לדבר בשפה שלהם, קצת זכויות תרבות, אבל מעבר לזה לא התקדמה. היום המערב, בגלל כל המשבר, בגלל כל המלחמה בסוריה, בגלל משבר הפליטים, בגלל קשיים פיננסיים, כבר לא מתערב בנושא, בעניין הקורדי הסורי. ובעצם נותרו הקורדים כשלעצמם עם עצמם. הם ימשיכו להיות שחקן מאוד משמעותי, אבל להשיג את השאיפות הלאומיות שלהם, אני בספק אם אפילו תוקם מדינה עצמאית בכורדיסטן העיראקית, לפחות לא בעתיד הקרוב לעין. אז זהו, אני סיימתי. תודה רבה. Welcome. זה באנגלית. Close to the microphone, please. Good evening. The best part of Israel is that you can speak any language you want, everybody will understand you. So I don't really agree or disagree with the previous speakers, one of which is my professor of Rabengio, and a very good friend, Margalit Gieva. But I'd like to, since Margalit has taken the subject into a very detailed level,
with intra-Kurdish conflicts and how the Kurds interact with each other when it comes to their grand strategies, I'd like to start my talk with some small underlining about how the Kurds really view independence. If I'm not wrong, the position of the PUK, the Talibanese party, who is the former Iraqi president, was also argued in this speech. And this party that dominates a significant portion of Iraqi Kurdistan definitely has come out in public arguing that it might not be the right time for Kurdish independence. And due to intra-conflicts between the Kurds, intra-conflicts by political conflicts, many Kurdish groups may have, in the near history, opposed the idea of statehood. But the real essence of Kurdish nationalism is that you cannot really oppose the idea of the Kurds' independence from the four countries that they are scattered around. So when it comes to Iraqi Kurdistan, where two dominant political parties are leading the Kurdish cause, namely Barzani's KDP and Talabani's PUK, it's not that possible even for PUK to come out and say they are against the independence of the region. And in fact, just a few months ago, a Kurdish TV channel had this survey in Iraqi Kurdistan showed that over 75% of the people in the PUK-dominated Suleimania region supports independence. So the idea is very basic. The KDP dominates the government, so whatever happens in that region should be in KDP's responsibility. And the other side is not going to take this responsibility and not going to mess with Iraq or Iran or anybody else for independence, but rather leave it to KDP and keep its mouth closed until the declaration will be made. My focus in this short speech will be on Iraqi Kurdistan and its bid for independence, which is argued to be happening in the very near future. But a few days ago we were discussing with Professor Benja and with some other friends some brainstorming about independence of Iraqi Kurdistan from Iraq is a solution. Is a solution for the crisis Iraq has, or at least it's a method that one can argue. But this argument should also have a counter-argument, which should also come with similar solutions that the first argument actually proposes. The first argument of independence of Kurdistan says that the Kurds within Iraq have been a significant problem and a challenge to the territorial integrity of this country, has been a significant challenge to the security of the country. I'm saying these things from the perspectives of ordinary Iraqis, especially the Shiites today in southern Iraq who argue about Kurdistan. And because of the Kurds, Iraq has gone through major civil wars and major conflicts that included the Iraqi army going into the mountains of northern Iraq, the Kurdistan region, and hunt Kurdish Peshmerga fighters. So the Kurdistan region's perspective and the argument is very simple when it comes to this. If KRG, the Kurdistan regional government in the north, declares independence, so many problems of Iraq will be solved. And in their words, the future Kurdistan and the future Iraq can be good neighbors. So this is exactly the argument that is now proposed and advocated by two sides. But there should be the other side of the coin. What if the KRG remains in Iraq?
what are we going to see in Iraq that preserves its territorial integrity? This question could be answered differently in 2014 May, when ISIS was only in Syria and had only small attacks in Iraq. But after 2014 June, after ISIS expanded into Iraq, and this expansion resulted in substantial changes for the entire country, the answer that we have for this question has significantly changed. In June 2014, when the Iraqi military withdrew from some nearly 40% of the country, and some 30% of these areas were captured by the Islamist organization called ISIS, or Daesh, the Kurds were able to expand their territorial control by 40% overnight. And this included the strategic city of Kirkuk, which is called by the Kurds as the Jerusalem of Kurdistan. It didn't happen with any clashes or whatever with the Iraqi army or with ISIS, with Daesh. In the words of today's Kirkuk governor, Najmuddin Karim, ISIS reached several areas, large areas I mean, probably as large as half of Israel, 2 days after the Iraqi army withdrew. So he recalls this memory with the Iraqi general in Kirkuk when ISIS was marching towards Kirkuk, and he is the governor. He calls the general several times, and the Iraqi army general tells him, "Don't worry, Mr. Governor, we are in the field, we are waiting for ISIS to come, we will protect Kirkuk and stuff," until just a day later, Najmuddin Karim finds out that the general is already in Baghdad. He fled. So, as any country, as any government would do, the central Iraqi government withdrew from all areas it felt itself insecure. This resulted in the expansion of the Kurdistan region, or call it the areas controlled by the Kurds, by 40% overnight, which they fought for it, they lost some parts of it, they regained the other parts, and as of today, they control 98% of the areas they expanded into in June 2014. And they're not going to go back. Means they're not going to withdraw from the areas they captured from ISIS, but indirectly captured from the central Iraqi government. Because in an ideal world, the Kurds are a part of Iraq. And their military, the regional force of Peshmerga, is a part of the Iraqi security forces. So if the Iraqi security forces of Peshmerga captures a land which is not in the boundaries of the Kurdistan regional government, they are required to return this land to their central authority. According to the Iraqi constitution, the Kurdish president Barzani is reporting to the Iraqi prime minister, Haider al-Abadi. All these things are now irrelevant in Iraq. Are now irrelevant in Iraq because ISIS is there. I'm sure most of you have heard about the Iraqi concept of Article 140. Basically, in 2005, Iraq voted on a constitution, a federal constitution, and some areas of 3 provinces were designated as disputed territories between the Kurds and the central Iraqi government. These are Nineveh, Mosul, Kirkuk, Diyala, and Salahuddin. So, residents of these 4 provinces were supposed to go to hold a referendum and decide who they want to belong to. Do they want to belong to Kurdistan or Iraq? And the Article 140 that required this referendum to be held was meant to be implemented in 6 months, and then in 9 months, and it's been 11 years. Was never implemented. So I remember
And by the way, all these disputed territories are controlled by the Kurds now because they fought it and took it back from ISIS after Iraqi army withdrew. So I remember in June 2014, when the Kurdish Peshmerga went into Kirkuk, the Jerusalem of Kurdistan, there was this graffiti on a wall saying that, "Thank you ISIS for implementing Article 140. This was the perception of the Kurds. Kurds were living in their own movie, as I say in Hebrew. They were going after a lost opportunity that was lost several times. As per Ofra Banjo's book, lost at least for 10 times since 1970. The autonomy of the Kurds, not in Kurdistan proper, the 3 provinces that the Kurdistan region is controlling today, but also in Kirkuk, the Jerusalem of Kurdistan, and also in Sinjar, and large parts of the Mosul province, Nineveh. So this problem is there only in northwestern Kirkuk. A few days ago it was revealed that 60,000 Peshmerga fighters are heavily armed and waiting. Not only the Peshmerga fighters, of course, there are also the PKK and other pan-Kurdish organizations who have arrived in Kirkuk to protect it from ISIS expansion, but it's also an indirectly show of muscles to the central Iraqi government. A similar number are in Sinjar, the Yazidi area, and today there was a very senior level meeting in Sinjar where the Pope of the Yazidis were also present, and they declared that the Yazidi people's intention is to remain with the Kurdistan region rather than going back to Iraq. So, in the case of an dependent Kurdistan, or in the case of a preserved territorial integrity of Iraq, the U.S. government or whoever is involved in this, including Iraqi politicians, will have to solve this issue. It's huge. Thousands of Kurdish Peshmerga died fighting for these lands. And it contradicts the basic fundamental nature of the Kurdish nationalism to withdraw from these areas. Which doesn't only represent an idealistic position, it also represents a pragmatic position. No Kurdish political party can go back to their bases and tell the people that we have withdrawn from Kirkuk. Forget it. It's impossible, but people won't accept this. Or there's no way to explain this. So, the disputed territories is one big, huge issue there. If we are going to preserve the unity of Iraq after 2017, namely when Mosul will be recaptured by Iraqi forces and ISIS will be eradicated in that country, we will have to deal with a huge problem that might lead into a civil war. But is this the only problem? No. We're talking about Iraqi Kurds, or the Iraqi Kurdistan region, the government, that is not financially profiting from the financial capacities of the Iraqi government since 2014. Put aside the technical terminology, they don't receive a single penny from the central Iraqi government since 2014. Which effectively made Iraqi Kurds financially independent, and in a move to compensate the loss of the budget from Iraq, Iraqi Kurds have started to sell oil themselves. And we in Israel use Kurdish oil too, which is a known fact. This was illegal until 2014 December, but then the central Iraqi government was unable to fund the war and was unable to send the budget to the Kurds, but the US and the UN required the Kurds and Iraqis to fight together hand in hand, which also required the Iraqi government to pay the Kurds their budget. But since it didn't have the capacity,
it signed an agreement with the Kurdistan regional government under the supervision of the UN and the US delegations, allowed the Kurds to sell their own oil. And the Kurds signed this. They are required to send 550,000 barrels of crude oil a day from the oil regions they control without any Iraqi intervention, get the money, and share it with Iraq. It's a win-win, just like between two states. So if we're going to preserve the territorial integrity of Iraq, there's a huge problem, another problem there that we will be required to deal with. If the Kurds will not declare independence, then essentially the world will go back to the Kurds and say, okay, we had given the chance to you to run your own finance since 2014, but now we're going to retrieve this right, and you have to surrender all your oil revenues to the central Iraqi government. No Kurdish political party or no political party on earth will take this responsibility, because it will lose elections, no matter what, or at least lose the popular support, or in the case of Kurds, where the support for political parties are much more ideological than anywhere else, but then the political party who agrees to return all these oil revenues to the central Iraqi government will be attacked by its opposition. So, no matter what, nobody expects the Iraqi Kurdistan government to return the oil revenues. One more thing. The central Iraqi government was technically responsible to protect borders of Iraq. It could not. Okay, that's gone. And the Kurds could not secure those borders in the north initially when ISIS attacked them in August 2014. And they suffered setbacks because the military power of the Kurds was no match for ISIS using American weapons. So, the 2005 Constitution and all the agreements with the US government says that the Kurds will receive an adequate share of the weapons that will be provided to the central Iraqi government, but the security of the Kurdish region in the north belongs to Iraq. Didn't happen, so the Kurds were given heavy weapons. By heavy weapons, we mean very heavy weapons. We mean anti-tank missiles. At least 60 anti-tank missiles are in their hands with a lot of ammunition and can protect a lot of borders. More and more, artilleries, armored personnel carriers, and now after some 25 years, the Kurds of Iraq again have a battle-hardened, trained militia force of Peshmerga. With this changed military balance between the Kurds and the central Iraqi government, then one should also deal with the huge risk of clashes between the Kurds and Iraq after the war against ISIS will be finished, which is expected to finish in Iraq, as you see. In the meantime, the Kurds and the central Iraqi government have been in a significant political dispute since 2013, namely when the former Iraqi Prime Minister Nouri al-Maliki mobilized this digital operations command called military force to deter the Kurds to withdraw from several regions. Since then, the Kurds and the Iraqis were in a huge political dispute and unsolved. But until 2014, the Kurds were not really required to engage in any sort of a heavy diplomatic traffic in the world, rather than just having representation offices abroad. But after 2014, the Kurds felt the need for heavy weapons, financial support, diplomatic support, and an equal footing in the U.S. and the international coalition. Sorry. The diplomatic efforts of the Kurds skyrocketed.
and led to the level that the French president visits Erbil and welcomed by the Kurdish president in a very diplomatic way. And same wise, the Kurdish president visits Paris and is welcomed as a president. So, again, in short, if we are going to keep Iraq as united, we will have to find a solution for this clashing diplomatic campaigns by two governments in Iraq. The Kurds are planning to hold a referendum in Iraqi Kurdistan. Not because it perfectly fits into the Kurdish nationalist ideology, but it also perfectly fits into the pragmatic understanding of Kurdish politics, which the Kurds have seen the need that they need their own independent financial resource, be it oil or something else. They have seen that they will need a battle-hardened and heavily equipped Peshmerga force. Before 2014, there were even talks about abolishing the Peshmerga among the Kurds, but today the militarization of the society is skyrocketing again. And the Kurds have captured the areas that were long disputed with the central Iraqi government, and are now enjoying the ideological rise of nationalist sentiments among the Kurdish people, which empowers every single political party in the region. So, in this pragmatic perspective, the Erbil government, the central Kurdish government, has no other chances but to hold this referendum and find a peaceful way to divorce Iraq in their terminology. But as my focus has been on what will be the case if they don't get a divorce, is that we will need the US government to come back to Iraq and establish a provincial Iraqi government as it did in 2003 to keep these two forces united. Otherwise, this speech did not cover what's happening in Iraq, but I'm sure many of you are familiar with the Shiite militia forces and everything going on in Iraq. Where a very ideologically mobilized and motivated Shiite force with pan-Arab nationalist slogans are marching towards the north. So there will be no chance to stop a possible war between the Kurds and the Iraqis, let alone the other issues I've mentioned. Thank you very much. Thank you. ניקח דקה למי שרוצה לצאת. כן, שאלות. נתחיל, בבקשה. שכל אחד יגיד שם, למי הוא מפנה את השאלה. Eldar, I would like to ask you two short questions. Yes, please. One, what do you think will be about Mosul? When will be the battle? Who will participate? Will the Kurds participate in the battle of Mosul? And the second question, the real fear, if I was Kurdish, is that the central Iraqi government will be totally allied with Iran. And then you have also Assad and the Russians, and I don't believe Kurds would like to fight this coalition. About the Mosul offensive. Excuse me, we're gathering a few questions. Okay. Everyone else. כן, בבקשה, אתה. שמי דוד, והשאלה שלי מופנית יכול להיות לשתי הנשים הנחמדות, הרצאה מצוינת. מה האינטרס הישראלי כיום בבעיה הכורדית, אחרי שבזמנו היה לנו מדריכים שעם אבא פרזני ובא נשק מצפון פרס, מה כיום האינטרס שלנו? ואם אנחנו עוזרים ויכולים לעזור. בבקשה. My question is mainly to the gentleman. I don't know. Jane. Hi. So I wanted to ask you, and also in partnership with the other including but how do you see what's developing now in the last basically in the last month in connection with the Al-Bab
whether we're talking about from the west of Elbab to the east, from the east of Elbab, what's going on maybe underneath Elbab, together with maybe Assad being involved, maybe I've heard something, maybe Assad being involved, what's going on, maybe they're going to go over Elbab, maybe there's the north, the FSA might be coming, the Islamist FSA might be coming down, so I want to know what exactly you see with that. כן, עזי. השאלה שלי היא למרגלית ולפרופסור עופרה. אחד, מה משרד החוץ, מדינת ישראל עושה, חוץ מאשר הצהרות, וספציפית מרגלית, את דיברת על הקונפליקט בין ברזני לטלבני, כאילו זה מה שמפריע, פחות כך להשתמע, לאישיו של הכורדים. הניסיון תמיד של מדינת ישראל, ואני אהיה פרובוקטיבי, הוא תמיד לחפש למצוא איזשהו תירוצים למה מדינת ישראל לא אומרת דברים בצורה ברורה, כמו למשל עם הארמנים. מה מדינת ישראל, ויותר בשאלה שלו, עושה? עופרה דיברה על זה, ושאלה לעופרה, עופרה, תראי, את מומחית לטורקיה, לכורדים, אבל היום בימינו, ממש בימים אלה, יש כמעט רצח עם של העם הכורדי בדרום מזרח טורקיה. יום יום נהרגים שם מאות, ולא דיברתם על זה כאילו זה לא קיים בכלל. אני אדבר על זה, פשוט לא נתתם לי זמן. עד הלילה אני אדבר על זה. בבקשה. כן, שמי יובל, והשאלה הראשונה מופנית באמת לפרופסור עופרה. הנושא האיראני, אני לא יודע, הוא הלך לאיבוד לגמרי בדברים שלך, לפי מה שאני שמעתי בהתחלה, הסיפור האיראני היה הכי חזק בשנות ה-40. נכון. מה בעצם קרה שם, ושבאיראן אין שום פעילות, למרות שלכאורה הייתה מוצדקת פעילות לטובת העצמאות הכורדית. שתיים, השאלה שלי לג'ן, ו-my question is to you, what is the concentration of the Kurds in Iraq, and does it enable them to dream even about the formation of a state? Only I'm in not Iraq? sure about that. What territory? In what okay, the question is also in what territory? כן, אני רואה שיש פה עוד הרבה שואלים, בבקשה. שמי עזריאל, אני פשוט רוצה לקבל קצת מידע על הרקע התרבותי והלשוני. זאת האם כל האוכלוסיות האלה מדברות אותה שפה, האם הם לומדים את הכורדית בבתי ספר, את כל המידע הזה שהוא לגמרי המידע ברובד הבסיסי, ולא שמענו. תודה. קצת הזכרתי, מה אפשר? בבקשה. טוב, שמי מאיר, ובהמשך לשאלה שלו, טענתם שהם הקימו מערכת חינוך, האם הם הגיעו לרמה מסוימת של אוניברסיטאות, ומה העתיד שלהם מבחינה לא רק דלק, אלא מבחינה להתפתח ולתרום לעצמם ולעולם. מבחינת אצלך דלק? לא, הרי אמרתם שיש להם נפט. נכון. מה מעבר לזה, האם יש להם סיכוי לדברים נוספים? טוב, אתה בסוף שם האחרון. תעמוד. האם ניתן לומר שישראל קונה נפט מכורדיסטן תמורת... רגע אמרה. היה עוד מישהו שם בסוף? בבקשה, תעמוד שנראה אותך. I want to ask you about the currently the plan in Kurdistan, Iraq, לא שומעים. תרים את הכל בבקשה. רציתי לשאול אם אתם יכולים לדבר על הנושא של הדמוקרטיה בכורדיסטן העיראקי. האם אני חושב שבשיח הישראלי יש איזושהי טראומטיזציה בנוגע לכורדיסטן ובכלל בעולם במערב אנחנו מצפים שכורדיסטן העיראקית תתפתח איזושהי מדינה דמוקרטית קרובה למערב, אבל השאלה האם לא בעצם, האם כורדיסטן העיראקית הולכת לכיוון של מדינה אוטוריטרית שברזני מנסה לפצל את חובו. טוב, קלטתם? אוקיי. מה? הרבה שאלות. כל אחת בתורה, 4-5 דקות. You want to begin? אוקיי. About the Mosul offensive question, today it was revealed, it was announced by KRG officials that the offensive will start in the first week of October. Earlier there were offensive on Mosul to recapture Mosul.
earlier there were talks about to start in mid-November or early November. So this is also subject to change whenever the Iraqis will be ready to march towards Mosul, and how strong will the ISIS defense in and around the city. And the Kurds, according to a memorandum of understanding between the Kurdistan Regional Government and the U.S. Department of Defense, Kurdish Peshmerga forces are required to fully participate in the offensive on Mosul. But the level of full participation will be decided by the Kurds and the Iraqis. And for the past 2 months, Iraqis and the Kurds have engaged in negotiations on who will go into Mosul first and who will not go into Mosul. So Mosul is a very important city. It is not only important because Mosul is the second largest city of Iraq. Mosul is one of the most 5 important Sunni Arab cities in the Middle East. So if the central Iraqi government fails to go into Mosul, fails to retake it, it loses its Sunni identity and becomes solely a Shiite state. Which is one of the features that every Iraqi government fears because of so many reasons. So nobody wants the Kurds to go into Mosul, the city, and the Kurds have been using this as a bargaining chip against the central Iraqi government to make them start negotiating about the independence. So according to the latest news today, the Kurds will not go into city center, but will be 5 kilometers from the city and will fight around it. Regarding Iran, I can't agree more, and the Kurds cannot agree more either, especially in Iraqi Kurdistan. The bigger problem that the Kurds are facing today is Iran, is the expansionism of Iran, our proxies of Iran. Not because Iran is less or more brutal than ISIS. Nobody can be as brutal as Saddam Hussein, so, you know. But the point is, Iran has been made a legitimate actor in the region with the most recent nuclear deal. And the Kurds, alongside Israelis, are now the most suffering from the nuclear deal because it strengthened Iran's transnational capacity of deploying across the Middle East. Some 150,000 heavily armed Shiite militias called as Hashd al-Sha'bi are at the doors of Kurdistan. And not only the KDP Barzani side, but very recently the PUK Talabani side, which is known for better relations with Iran and Iraq, openly said that right after ISIS will be eliminated in Iraq, Shiite militias will attack the Kurds. And one problem is that since Iran and its proxies in the region are made legal, and if they attack Kurdistan, the Kurds fear that there will be no international community to support them. There will be no airstrikes, no weapon support, no ammunition support, and no financial support, while they will be fighting an expansionist Shiite militia or Iranian problem. In the meantime, the Kurds are also complaining a lot about Iran destabilizing the region with many means with many political means and interventions in the region, covert operations, lobbying against the Kurds, and using the central Iraqi government, forcing the central Iraqi government to oppose the Kurdish region. Regarding the question about Al-Bab in Syria, the point that the Kurds know about whatever is happening in northern Syria is not going to be the end game. The end game will happen later in Syria. And
the first priority for the Kurds today is to preserve the alliance with the United States, especially in the case of Syrian Kurds, that is a proxy of the PKK. Establishing an alliance with the United States and Western powers mean a lot for the entire Kurdish nation in fortnights. Mostly because aligning with the West is the way that you legitimize yourself and you open up yourself to the international media. The Kurds have received the biggest international media coverage ever in their history, although, as I said, ISIS is no way as brutal as Saddam Hussein. So the Kurds had worse times, but they were not given the attention. So this is one of the outcomes of the open alliance with the United States. So Jarablus is gone, Al-Bab may go, captured by Turks and their proxies. But the Kurdish alliance with the Western world, with Western values, can bring them back. And this is today's understanding of Kurdish politics in northern Syria. So the Kurds are likely to stay loyal to their alliance with the West. The concentration of Kurdish population in northern Iraq is between 75 to 99% across the region. 75% applies to Arabized regions of Kirkuk, where the Kurdish population even decreased to some 60+% back in 2005. But the de-Arabization process, Arabization is the process that Ofra extensively writes on in her book, is the process that Saddam Hussein and successive Iraqi governments have brought in Arabs from the south to Kurdish areas to increase the Arab population. So the Kurds reversed the situation after 2005. So the population is estimated to have increased by 10%, now around 75%. But there's no single region that the Kurds currently control and claim that where they cannot win a referendum on independence. And they are very cautious about not to go into any non-Kurdish inhabited areas in order not to risk the referendum and democracy of Kurdistan. Democracy of Iraq in Iraqi Kurdistan, I think was a question asked also in English and in Hebrew. So I'll just say a few words about it before Professor Benjo takes it. But the democracy of Iraqi Kurdistan cannot be ideal at this time, but in comparison to its neighbors, it's a very significant progress in the past few years. But I know Ofra will talk about this, but one question that should be asked here is that can the Kurds establish a democracy while being in a heavy conflict with their central Iraqi government? Or by staying in Iraq? This is the question being discussed in Iraqi Kurdistan today. And so many intellectuals claim that the way for, one of them is your friend Bayar, is the way for the Kurds to establish a true democracy is to declare independence. Thank you again for listening. אוקיי, אני אתייחס קודם האינטרס הישראלי בכורדיסטן העיראקי. אז כידוע לכם, יחסים החלו כבר בשנות ה-50, 60, נמשכו לאורך שנים. אז אם פעם היה אינטרס הזדהות עם מיעוטים ועם גורמים שהם לא ערביים כנגד הלאומנות הערבית, הכורדים היו חלק מזה. היו גם קשרים עם איראן בשעתו, בשנות ה-50-60, היו גם קשרים עם אתיופיה, גורמים שפועלים נגד הלאומנות, כן, היינו בעצם מיעוט באזור. והרגשנו צורך להתחבר. ברית הפריפריה אפשר לקרוא לזה. היום, בסך הכל אנחנו חשים אותה סולידריות שחשנו אז, אבל המגמה העיקרית זה קואליציה, זה ליצור קואליציה של גורמים מתונים באזור שלוחמים או פועלים נגד הטרור ונגד הקיצוניות. ואת זה אנחנו מוצאים אצל הכורדים, כן? הם גם גורמים שאינם ערבים, הם לוחמים,
ולצד מדינות ערב, היום גם מדינות ערב מזדהות עם הכורדים. סעודיה פתחה בארביל לראשונה קונסוליה. מדינות ערב תמיד הזדהו בעצם עם המדינות הערביות האחרות והמדינות השכנות. הם אמרו, רגע, מה, לכורדים מדינה? לא, הם מוקצים. הם גם גורמים לא ערביים. ההזדהות הייתה עם סוריה. היום אין הזדהות עם סוריה של אסד, בוודאי לא כרגע, לא כל עוד אין אסד מחוץ לשלטון. אז יש יותר אינטרס לשתף פעולה, כי יש בעצם גם אותה מטרה של לחימה בטרור. זאת המטרה העיקרית. מה ישראל עושה, מה שאנחנו עושים כיום, אנחנו, כפי שאתם רואים, אנחנו לא מתערבים במה שקורה בסוריה. סוריה שכנה שלנו, חשוב לנו שהמדינה הזאת תחזור ליציבות, כי זה הגבול שלנו. אנחנו בסך הכל משקיפים מהצד, מגיבים כשצריך, אבל לא מעבר לזה. סיוע הומניטרי הם מקבלים מאיתנו הכורדים, הפליטים הכורדים, סיוע רפואי, כן, דברים בסיסיים הם מקבלים, אוהלים, סמיכות, מעילים, נעליים, הכל, זאת אומרת, ציוד הומניטרי בקיצור. כידוע לכם גם מי שבעצם מבקש לשמור על חשאיות הקשרים זה הכורדים. הכורדים הם מאוד מאוד רגישים למה שקורה מסביב. הם יודעים בדיוק, הם זקוקים מאוד למדינות השכנות. מדינות השכנות זה טורקיה, זה איראן ומדינות ערב, שהיום גם כן הם רואים אותם, כן, ביחד איתם בקואליציה שפועלת נגד דאעש. והם לא מוכנים שהיחסים בעצם, הקשרים יהיו גלויים. עכשיו, אין קשרים רשמיים. ואם יש קשרים, הם לא רשמיים. וכבר ברזני עצמו פעם, כן, העלה את הנושא, כשהוא נשאל, הוא אומר, רגע, מה זה לא פשע לקיים קשרים עם ישראל? מדינות ערב מקיימות קשרים עם ישראל, אם בחשאי ואם בגלוי. זה לא פשע, אבל עדיין הכורדים של עיראק, שכן יש להם ממשל עצמי, אומנם עם תלות בשלטון המרכזי בבגדד, אבל הם רוצים לשמור עליו, הם מעדיפים לשמור על חשאיות. עכשיו, מי שבעצם בנושא העצמאות, אנחנו בוודאי שלא נעודד את הכורדים או נדחף אותם לנושא העצמאות, כי זה עניין כורדי פנימי. לדעתי, הכרזה על עצמאות זה בעצם, הכורדים יפגעו בעצמם, הם יפגעו ביחסים עם המדינות השכנות, לרבות איראן וטורקיה. עם טורקיה, יכולתי להגיד לפני שנתיים, שהיא כבר לא אובססיבית בנושא מדינה קורדית בקורדיסטן העיראקית, היום אני לא יכולה להגיד את זה אחרי מה שהם רואים, מה שקורה בסוריה, כן, כמעט הצליחו הכורדים הסורים לחבור לקנטון השלישי כמעט, והם מנעו את זה. מבחינת הטורקים זה מוקצה, כי ה-PYD זה בעצם שלוחה של ה-PKK, זה ארגון טרור, הם לא מוכנים אפילו שהם יקימו שם ישות שתנהל את עצמה, אפילו לא במסגרת פדרציה. ולכן הם חוששים שאם בקורדיסטן העיראקית תוקם מדינה, אז זה יעורר את המאוויים גם כן אצלם בבית, בטורקיה וכמובן בסוריה. פה הם לא, ואגב, הפשמרגה העיראקית עזרה גם כן בשחרור קובאני, כלומר, בזכותם הם הצליחו להכניס גם כוחות מה-PKK לתוך סוריה, וככה לשחרר את קובאני. אבל זה רק אחרי שהאמריקאים לחצו. וכלי הנשק היו כמובן ניסו על ידי הפשמרגה העיראקית. וככה הם הצליחו יחד כמובן עם ההגנה האווירית המערבית, האמריקאית בעיקר, והנשק שנדחף גם כן לכורדים הסורים על אפה וחמתה של טורקיה, כי פה יש את המאבק בדאעש, היה פה ניגוד אינטרסים, אבל הטורקים קיבלו את זה בשם המאבק בטרור.
עכשיו אני הזכרתי באמת רק כדוגמה את המאבק בין ברזני לטלבני, כי זה היה פרדוקס, כי מה שקרה במאבק הזה, זה היה מאבק דמים עכשיו. במי נעזר ברזני בשעתו? בסדאם חוסיין. סדאם חוסיין כמובן מאוד שמח, הרי למדינות השכנות יש אינטרסים שונים בשיתוף הפעולה עם הכורדים. סדאם חוסיין רצה להחזיר את השליטה בצפון עיראק, אז הוא הלך לקראת ברזני, ולאן טלבני הלך? ליריבה המרה של עיראק, שזאת הייתה איראן. ואז כמובן האמריקאים שחששו מטבח, כן, כבר הם עשו את חלבג'ה, כן, סדאם חוסיין כבר השתמש בנשק לא קונבנציונלי. ואז הם התערבו ועשו כמובן את הסכם השלום ב-98. אבל יש גם עוד דוגמאות, הזכרתי גם את הנושא, היום הסיוע החיצוני, המדינות נעזרות בסיוע חיצוני, הכורדים נעזרים בסיוע חיצוני. עד היום יש קשר מאוד מאוד חזק בין כורדיסטן עיראק לטורקיה, וטורקיה מתנגדת לכורדים הסורים, יש כאן ניגוד אינטרסים, יש מאבק בין הכורדים הסורים לכורדים העיראקים, ברזני, מול ה-PYD. הקשר, עד היום, ה-PUK, הכורדים של טלבני, עד היום יש להם קשר עם איראן, יש להם קשר עם ה-PKK, ה-PKK נמצא, המפקדה שלהם בעצם בצפון עיראק, בהרי קינדיל, הם גם מסייעים, וכמובן הסיוע הוא כנגד ההגמוניה של ברזני. כלומר, איך אתה יכול להקים מדינה כשיש כאלה חילוקי דעות? זה בעייתי. אצלנו היה בסדר, אבל הקמנו מדינה בסופו של דבר. הכורדים פועלים אחרת, כי הכורדים, יש גם את העניין החיצוני, הזירה החיצונית, כמו שהסברתי, ניסיתי להסביר, כן? אין עניין, אין אינטרס למעצמות, במיוחד למערב, להתעסק בנושא כל כך בעייתי כמו הנושא הכורדי. אז שוב, הם מפרידים, הם זקוקים להם למאבק באמת בטרור, הם זקוקים, וכורדיסטן, עיראק באמת התקדמה יפה. לדעתי, הם אפילו לא צריכים להכריז על עצמאות. הם הרי זקוקים למדינות השכנות. ברזני גם כן יש לו קשרים עם איראן, יש קשרי מסחר שם. כלומר, הוא זקוק להם, אין להם מוצא לים, בכלל לעיראק אין מוצא לים, כן, הם הפסידו את זה כבר ב-75, כן, בשעתו סדאם חוסיין שהיה סגן שליט עיראק, נתן את זה לשח האיראני, אבל בתנאי שלא יסיוע לכורדים, ואז באמת לא יכולנו לעזור לכורדים, כן, הסיוע עבר דרך עיראק. לכן יש להם היום הכל לכורדים בעיראק, יש להם המנון, יש להם מדינה, יש להם דגל, יש להם צבא משלהם, הפשמרגה. לדעתי, הם לא צריכים יותר מזה. אולי גם אנחנו לא צריכים מדינה. למה אנחנו צריכים מדינה? אני מדברת על הזמן הנוכחי. אנחנו, אם הם יכריזו על עצמאות, נשמח מאוד. אבל אני חושבת שזה יהיה להם, זאת תהיה מלכודת. בזמן הזה, אני מדברת על הזמן הטווח הקצר, זאת תהיה מלכודת. לא יקבלו, האיראנים כבר אמרו, לא נקבל, והאיראנים הם שם. האיראנים גם כן, בקשר שלהם עם ה-PUK, הם שם, הם נמצאים שם. הם גם רוצים את השליטה הזאת. לטורקים יש את האינטרס שלהם, ולאיראנים יש את האינטרס של משחק עם שחקנים מקומיים. יש להם שליטה בדרום, יש להם במרכז, בגדד לאיראנים, מה נשאר להם? צפון עיראק. ויש להם את הסלימניה, כן, שיותר קרובה לגבול עם איראן, סלימניה. מי שולט בהם? הגורן וה-PUK. כלומר, אין, זה מדינות, צריך להבין פה. לדעתי הם יפגעו בעצמם הכורדים. אבל שוב, כבר ראש הממשלה ב-2014 כבר אמר, צריך לתמוך בשאיפה שלהם לעצמאות. אלה גורמים נתונים. כן. הוא אמר את זה, בהחלט. אפשר להסביר את הכל ביום שישי, יש למי להסביר. לאובמה, לקלינטון. טוב, עופרה בבקשה. אז אני מבינה שכבר אין לכם סבלנות, אז אני ככה אראה את יש סבלנות. מי שנשאר, יש. אז כפי שהבנתם, יש לי ויכוח מר עם מרגלית. מר מרגלית. המון שנים, כן, ונראה מי מאיתנו ימים יגידו. אני מקווה שאני עוד אחיה ככה לראות את מדינת כורדיסטן, אבל בכל אופן כמה דברים.
לשאלה הראשונה, למה ישראל צריכה רק להוסיף 2 נקודות, זה או הכורדים או דאעש, ואני חושבת שבין שניהם אנחנו מעדיפים את הכורדים, והכורדים, מי שקורא את מה שהם כותבים, אין להם שום מילה רעה לישראל, להפך. כלומר, גם בקרב, ברשתות החברתיות, בכל המקומות אתם רואים הזדהות עם ישראל, וגם אין שום כתיבה נגד ישראל, אפילו פתחו מעין, במקום לפתוח נגיד קונסוליה ישראלית, אז יש שם משהו למען היהודים, והקבלה של היהודים ושל ישראל היא הרבה יותר גדולה, אז זאת סיבה אחת. לגבי הנושא של העצמאות, אני לא מסכימה שטורקיה היא מתנגדת עיקרית. אנחנו לא מזמן קיימנו דיון עם אנשים שמבינים גם את הנושא הטורקי, ובהחלט אני סוברת ועוד אחרים סוברים שלטורקיה יש דווקא אינטרס שתקום מדינה קורדית. מדוע? א', זה יהווה לה איזשהו לומר, הנה תשמעו העולם, אנחנו לא נגד הקורדים, הנה אנחנו מסייעים לקורדיסטן, אנחנו מאפשרים הקמתה של קורדיסטן. ב', טורקיה רוצה להיבנות על חשבון הנפט והגז העצום שיש בקורדיסטן העיראקית, ויש לה אינטרס שהדבר הזה יתקיים, והיחסים בין טורקיה לבין קורדיסטן העיראקית היא כמעט של יחסים אסטרטגיים. לא בכדי ברזני ביקר שם. דבר שלישי, טורקיה רוצה את קורדיסטן כאיזשהו שיווי משקל נגד איראן. יש תחרות ביניהם והיא רוצה את קורדיסטן העיראקית כגורם מאזן. דבר רביעי, היא צריכה את קורדיסטן העיראקית כאיזשהו איזון בנושא של סונה שיעה. היחסים עם בגדד הידרדרו מאוד בשנים האחרונות, ואני חושבת שטורקיה כן עושה הפרדה בין קורדיסטן הסורית לבין קורדיסטן העיראקית, ולדעתי היא כן תוכל לקבל בלחץ של ארצות הברית או של גורם אחר איזושהי ישות קורדית. אני לא יכולה להגיד את זה על איראן. איראן תתנגד לכל אורך הדרך, אבל אם טורקיה תאפשר את הדבר הזה, לדעתי זה אפשרי, וגם אני לא רואה את איראן שולחת צבא גדול כדי לדכא את זה. נכון, היא תשתמש בחשד שעבי, אבל הקורדים לא יתומים והם יכולים לעמוד בזה. כך שאני חושבת שהדבר הזה הוא לא בלתי אפשרי. בעניין המאבקים בין טלבני לברזני, האם זה יכול למנוע הקמתה של מדינה? לדעתי לא. אם אנחנו ניקח כל מדינה אחרת, תמיד העניין של מדינה ושל עצמאות קשורה באיזה שהם מאבקים פנימיים. אין דבר כזה בלי מאבקים פנימיים. תיקחו מארצות הברית, כל המדינות האחרות, מדינה קמה על חורבותיה על מאבקים פנימיים, וגם בעניין הזה המצב של דמוקרטיה זה לא ממש מצב שיכול להתקיים תוך כדי הקמת מדינה, ואני חושבת שצריך לקחת את המקרה של ישראל כדוגמה הטובה ביותר. לא היו לנו מלחמות, נכון, לא הגענו לידי מלחמות ממש, אבל מאבקים פנימיים היו וגם היום יש, ובן גוריון לא היה הדמוקרט הכי גדול. כלומר, הדברים האלה, לכן אני חוזרת לטיעון המרכזי שלי, האם יש את המסגרת, ברגע שישנה המסגרת המדינתית, אז אפשר למלא אותה בתכנים, ושאלת הדמוקרטיה כאן נכנסת. באמת היום לא עושה דמוקרטיה קורדיסטן. אבל מה שמעודד בכל זאת, זאת לא מדינה שיש בה איסלאמיזם מאוד חזק. להפך, בבחירות שנערכו לאחרונה, רק 15% של המפלגות האסלאמיסטיות זכו רק ב-15%, והשאר זה הקבוצות היותר פתוחות, שזה של טלבני ושל ברזני, וזה, אם אנחנו מדברים, זה מקשר אותי לעניין התרבותי. מבחינה תרבותית אני אמרתי שהקורדים אינם רואים את עצמם, הם לא מתפתח אצלם האסלאם הקיצוני הזה שאנחנו רואים במערב, מפני שהם רואים את האסלאם כמשהו שכבש אותם במאה השביעית. הם חוזרים למאות הקודמות שהם היו תחת נגיד השפעות של תרבות זורואסטרית, תרבות יהודית,
תרבות יזידית, כל מכלול התרבויות הללו, ולכן אני חושבת שאם אנחנו מדברים על תרבות אחרת, הכורדים יש להם תרבות אחרת. החג הלאומי שלהם זה לא החג של עיראק או החג של טורקיה, אלא נורוז, שבו הם רואים, מה שאתם רואים, הם עולים על הרים ועניין של הדלקת משואות וכולי. בכלל הדבר המאחד ביניהם הוא עניין השפה. הם לא, הדת היא לא הדבר שהוא נגיד הסימן העיקרי שלהם, אלא השפה והארץ. אלה הם נגיד המבדילים אותם מהגורמים האחרים. עכשיו אני באמת אענה במהירות לדברים האחרים. רצח העם בטורקיה, כן. בטורקיה נעשה רצח עם של הכורדים היום. מי שרואה מה שקורה בסוריה, בטורקיה נעשים דברים הרבה יותר גרועים. הם ממש, אם בעבר נגיד הם הרסו רק כפרים, כ4,000 כפרים נהרסו ותושביהם סולקו לרחבי טורקיה ולרחבי העולם שהגיעו לגרמניה וכולי. היום המרכזים העירוניים נמצאים תחת מתקפה קשה ביותר, ואחת הסיבות לכך באמת כי ה-PKK הביא גם את המלחמה לערים, ואני אומרת, מי שרואה בטלוויזיה הטורקית, ממש הערים הטורקיות הפכו להיות לשוממות. היום ארדואן ובינאלי ילדרים אומרים שאנחנו מקציבים כך וכך כסף, אבל לדעתי, לא מזמן יצא לנו, יש לנו איזה אורח קורדי אחר שנמצא, והוא אומר שהיום כל הכורדים בטורקיה הם בעד עצמאות, למרות שג'לן אומר רק דמוקרטיה. וביום שמישהו יתנגד לעצמאות, כל הכורדים יברחו ממנו, כולל אלה שמשתפים פעולה עם הכורדים, וזה הולך ומעמיק ככל שבאמת מלחמת ההתשה הולכת ומתחזקת בטורקיה, כאשר ארדואן הוא זה שפתח כביכול את מה שנקרא הזדמנות לפתיחה של השערים כלפי הכורדים מבחינה תרבותית, אבל הוא זה גם שהיום מדכא אותם בצורה החמורה ביותר. ונכון, זה המון סתירות גם בין כל הכורדים האחרים בטורקיה, אבל בעיראק וכולי, אבל הדיכוי הכורדי בטורקיה הוא כל כך חזק, בין השאר בגלל מה שקורה בסוריה. כן, זה ההסבר הכי מרכזי. מה עם ה-HDP? בבקשה? ה-HDP, כן, שהצליחה לנצח להיכנס לפרלמנט ומנעו ממנו למעשה לזכות בתפקיד המיוחל להיות נשיא כל יכול, וההצלחה הכורדית זאת שעשתה את זה. הפעילות האיראנית, איך קרה, מה קרה לפעילות האיראנית, שבעצם מדוע הכורדים באיראן כל כך לא שומעים את קולם. אז יש כמה הסברים לכך. ההסבר הראשון, אנחנו מדברים על הכורדים האיראנים שהם ברובם סונים, כ-75% הם סונים, ואז יש להם ניגוד כפול עם השלטונות. הם גם מבחינה אתנית שונים וגם מבחינה דתית, ולכן הדיכוי הוא מאוד חמור בכורדיסטן האיראנית. דבר שני, השלטונות מצאו שיטה שהיא דווקא לא הצליחה במקומות אחרים, זה לחסל את המנהיגים אחד אחרי השני. אני לא אזכיר לכם את כל שמות המנהיגים, מסימקו ועד אותם המנהיגים, 4 המנהיגים שהועלו בגרדום והיוו איזשהו סמל מאיים, ועוד אחרים. כל מנהיג שקם, רצחו אותו בווינה, רצחו אותו בכל מיני מקומות, וכך מנעו בעצם את הדבר הזה. סיבה אחרת, לכורדים האיראנים אין בסיס היום באיראן, הם פועלים במחתרת. איפה הבסיסים שלהם? בכורדיסטן העיראקית, וכורדיסטן העיראקית, ה-KRG בעצם מונע מהם לפעול, כי ברגע שהם יפעלו אז המכה תבוא אליהם, וזאת התלות הגדולה. שהם בעצם לא יכולים, הם לא עצמאים מספיק, אם כי לאחרונה אנחנו רואים אותם שיש פעילות, ואחד ההסברים לפי דעתי זה שברזני אומר לאיראנים, חבר'ה, אתם תפעלו נגדי, גם לי יש עכשיו משהו לפעול נגדכם. יש לו 4 מפלגות שיש להם איראניות, שיש להם בסיס בעיראק,
בכורדיסטן העיראקית, והוא יכול לשלח אותם לפעילות ברגע שבאמת היחסים ילכו ויתחדדו. אז זו אחת הסיבות האחרות. לגבי האוניברסיטאות, כן, בכורדיסטן העיראקית יש היום כ-15 אוניברסיטאות. כמה תושבים יש שם? על 5 מיליון פלוס, זאת אומרת, יש לנו גם, ארצות הברית רצתה להקים שם האוניברסיטה האמריקאית, היא חשבה לעשות את זה גם בבגדד, אבל לא, היא לא הקימה בסוף, היא הקימה את זה בכורדיסטן העיראקית, והייתה תקופה של שגשוג. היום הם באמת במצב קשה, כי כמו שאמרתי, המצב הכלכלי הוא קשה ביותר, ואי אפשר אפילו לשלם למרצים ולמורים, אני חושבת שיש היום או מחר איזושהי שביתה מאוד גדולה, כי הם לא מקבלים את המשכורות, אבל לדעתי עוד אין התפרצות מאוד גדולה, בגלל שהם מבינים שהמצב קשה. יחד עם זאת, השחיתות מאוד גדולה בכורדיסטן, ואני חושבת שהיום יש בכל זאת איזשהו ניסיון, גם שחיתות וגם נפוטיזם שכל הברזנים שולטים, אבל אני חושבת שאם תבוא עצמאות זה רק בזכות הברזנים שהם בעצם הובילו את המרד מאז שנות ה-30 ועוד לפני כן. יש לנו רצף של התמרדויות שבראשם תמיד עמדו הברזנים, והטלבנים תמיד סייעו לאיראן או הסתייעו באיראן, וזה אחד הפרדוקסים, שהטלבנים הם אלה שתמכו בהתחלה בעצמאות והיום התהפכו היוצרות, והברזנים הם שעושים את זה. מבחינת הכלכלה, נפט וכלכלה, כן, זאת אומרת, כמו שאמרתי, אם יש עתיד לכורדיסטן זה באמת האוצרות העצומים, לא רק של נפט, גם מבחינת החקלאות. היא הייתה מרכז המזון של כל כורדיסטן, של כל עיראק. היום שוב הדברים, יש בעיה מאוד קשה מכל מיני בחינות, מבחינה כלכלית. אני רק אמנה כמה סיבות למצב הכלכלי ונראה איך הם יצאו ממנו. הסיבה אחת, פליטים. אם אנחנו דיברנו על הכורדים, על דמוקרטיה, אבל לפחות יש איזושהי פתיחות, סובלנות. הכורדים העיראקים בכורדיסטן יש היום כ2 מיליון פליטים. מי נותן להם תמיכה? לטורקיה משלמים 6 ביליון וכולי. מי נותן את התמיכה לכורדיסטן העיראקית? אף אחד. האם בגדד תקבל את הפליטים? לא. גם סונים, גם אחרים מגיעים לפליטים. דבר שני, ירידת מחירי הנפט עשתה שמות גם בכורדיסטן. דבר שלישי, העניין שהם לא מקבלים מעיראק מה שמגיע להם בעצם, וההוצאות העצומות על הנשק והתחמושת שהם צריכים. אז יש פה איזשהו מלכוד כלכלי מאוד קשה. יש אומרים שדווקא בגלל הסיבה הכלכלית הם לא יכולים לצעוד קדימה, ומצד שני יש אחרים שאומרים דווקא בגלל שבגדד לא משלמת להם את חלקם, 17% מההכנסות היו צריכות להגיע לכורדים והם לא מגיעות, אז הנה זה הזמן לקרוא לעצמאות. נחיה ונראה. תודה רבה. תודה רבה. כבוד לנשארים, שנה טובה. ויש שי.